שני ניסים גדולים תוך חודשיים, ואין לי ספק שזה בזכות ההתקשרות למאיר לארץ. זכות שהרב חיבר אותנו לאמונה, זכינו גם לרפואה. תודה רבה לרב ולמאיר לארץ. אנחנו רוצים שבכולל הזה לרענן את התלמיד חכם שבנו. היום אפשר לומר, זה התחלה גדולה מאוד. אתם יכולים? בואו תסתרפו. אשר קידשן מצווה בציוונו לקבוע מזוזה. הבית שלי היחיד שלא נפגע. אנחנו לקחנו חלק בבית של הרב יורם. הרב יורם דאג שהבית שלנו יעמוד על תילו. לקחתי חלק להיות שותף סכום לא קטן. עבר בדיוק שבוע, התקשר אליי מנהל חשבונות, אמר לי דוד, השנה חוזר אליך קצת יותר מ100,000 שקל. קופת החסד של המאיר לארץ היא לא מתבטאת רק בחסד, היא מתבטאת בחיוך, היא מתבטאת במשענת. חייב את החיים שלי, אהב לעזוב אותי לרגע. אנחנו מודים להשם שהוא חי איתנו. זכינו לברך על המוגמר, אמיר לישראל, על תרי"ג מצוות, מעשה ידי אומן, אמיר לישראל אין יעקב, זה שיעורים שלי בשפה פשוטה ומיוחדת. וזכינו גם עוד חמישייה מיוחדת של מסילות אל הנפש, שמשלימה את מסילות ל30 חלקים, להודות להשם. אין חייל שעולה על מיטה ונשאר בחיים. הבן שלי נשאר בחיים, וכל זה בזכות הרב ישראל. כל השורה של המשרדים שבה המשרד נמצא, כל החלונות התנפצו, ויש משרד אחד שלא קרה לו כלום. נס שאי אפשר לתאר. יצא אליי מחבל עם הקלשניקוב, הכדורים פשוט חלפו מעל ראשי. הרב אמר את ההגנה לקחתי עליי. אמיר לארץ זה באמת הגנה, אין כמו השמירה שלהם. ויחד תפילה להרבה אחינו בית ישראל שנהרגו ולספור קידוש השם ביום הזה. שנה! מאפיין של אבא לפני תורה ויראת שמיים. הוא היה ירא השם בכל כוחו. חג הגאולה, לילה שמסוגל לישועות. ותענית דיבור קשה מתענית של אוכל פי 1000. ויהי בימי אחשוורוש, רוח אחשוורוש. יענוד בהם בני אדם. הגרנה לאחורייתא קדישתא. עליכם עומד העולם. כל חמירה דיקה ברשותי. כל חמירה. ל"ג בעומר הוא זמן שמתגלים כל סודות התורה בעולם. והכל בעיה ברכת הבנים שזוכים להתברך מורדת רצון. על המקום הזה נאמר בנורא המקום הזה מצבת קבורת אור עולם בשני אור זם המילדי בעל התניא הקדוש. הרי אם קשרים עצמנו חסידיקים אמיתיים רבנו נחמן מפגה השוכן פה. האור של אור החיים הקדוש ממשיך במאיר לארץ. איכה ישבה בדד. כל זמן שישראל חוטאים יעשו לפני כסדר הזה ג' מידות של רחמים בכל רם שברון לב מעומק הלב ואני מוחה להם. אל מלך יושב. בני היקר החביב ראשון בקודש ישראל מי שזכיבו בניו לגאולה שלנו.